שלום. אלף, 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 בית, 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 גימל, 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 דלת, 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 היי, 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 וו, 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 זין, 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 חט, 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 טט, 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 יוד, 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 כף, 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 כף סופית, כף סופית, כף סופית, למד, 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 מם, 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 מם סופית, מם סופית, מם סופית, נון, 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 נון סופית, נון סופית, נון סופית, סמך, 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 עין, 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 פה, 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 פה סופית, פה סופית, פה סופית, שדה, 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 שדה סופית, שדה סופית, שדה סופית, קוף, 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 רש, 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 שין סין, שין סין, שין סין, תו, תו, תו,